וחצי. זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. 9 ימים לבחירות. שבוע חדש, חודש חדש, שבוע טוב. יש לנו המון עניינים, כמובן. מיד התייחסות גם לאמירה של ליברמן המקוממת, אולי להערכתי אפילו אנטישמית, וגם אמירות ימינה נגד הליכוד. כן, ההתכתשות הזאת מגיעה כנראה לשיא שלה, ואנחנו עוד ניתקל בה בימים הקרובים. ועוד ועוד נושאים פוליטיים שעל סדר היום. שלום לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטי של מקור ראשון. שלום, אחר צהריים טובים. מה נשמע? סוף סוף התחיל להיות מעניין, שבוע וחצי לבחירות, אנחנו לא, היה קצת מעניין. ממש טיפה. תגידי, האמירה הזאת של ליברמן, אנחנו נעסוק בה היום, יש לנו גם את הרב אמסלם נדבר איתו, וגם חבר כנסת אילטוב לשעבר, שהיה במפלגה של ליברמן. אבל מה, זה איבוד השתונות? זה אמירה מכוונת? זה אמירה מכוונת, זה כמובן, זה לא משהו שככה, את יודעת, פשוט זרם לו והוא דיבר על זה, לא. זה אמירות מכוונות, תמיד לפני קמפיין, תמיד בקמפיין, לפני בחירות, ליברמן פשוט פותח באיזשהו קמפיין הסתה נגד החרדים. יש ציבור שקונה את זה. הוא לא אומר את זה כי הוא חושב את זה, כי הוא רוצה את זה, לא, כי יש ציבור שקונה את זה, כי יש ציבור שעובד עליו, כי יש ציבור שמאס בשלטון החרדים נקרא לזה, אבל את יודעת, אפשר להביא הצעות, אפשר להביא רעיונות, אפשר להביא דברים שאנחנו יכולים, הצעות איך להצליח לשפר ולעבוד ביחד עם החרדים. לא, ליברמן לא במקום הזה, קראת, הוא יודע, לא היה שם פעם. ממש לא היה שם פעם. הוא הפוך, יותר מזה. כן. הוא היה חבר שלהם הולך יד ביד, נכון, והמשפחה שלו יש חוזרים בתשובה זה חרדים. זה כבר לא אומר, זה שנדתים, אבל אנחנו אפילו מדברים, את יודעת, כל הסיפור הזה של משה ליאון לפני שנתיים, כל ההמלכה שלו בעיריית ירושלים הייתה ברית עם החרדים, לא רק זה, חוק הגיוס, דברים שאנחנו זוכרים מהעבר, היו יד ביד עם ליברמן, ועכשיו הכל, כאילו הכל התפרק בגלל הבעייתיות שלו עם נתניהו. קובי בורנשטיין, כתב החרדים שלנו, מה העניינים? בסדר גמור, תודה שאלת. תגובה במערכת הפוליטית, סוער בקטנה. נכון, ביהדות התורה כמובן מיירו לגנות כולם, ללא יוצא מן הכלל, הם אפילו נדבו את זה, לקחו את זה לקמפיין שלהם, קצת מחזרו חומרים ישנים אפילו מהקמפיין שעבר. תכף נראה את התמונה. רק נגיד, ליברמן אמר, ניקח את דביבי יחד עם החרדים. נקח את החרדים, נשים אותה למריצה, למזבלה. למזבלה. זה הדברים שהוא אומר אצל אופירה וברקו, התוכנית האליט, כן. ביהדות התורה מיירו כולם לגנות, בש"ס בחרו לשתוק, אמרו, אנחנו לא רוצים להרים לו. במערכת הפוליטית בש"ס ממש ממש שותקים. דממה. ממש דממה. דממה. אני חושב שעושים בשכל, אגב, אם יורשה לי. כי אתה חושב שכל התנגחות של המפלגות חרדיות איתו דווקא תחזק את ליברמן? נכון, כי כמו שהתרה אמרה לפני רגע, ליברמן אין לו מה למכור חוץ משנאת חרדים. זה הדבר היחיד שיש לו, וזה חוזר על עצמו כל מערכת בחירות מחדש. אם יגנו אותו, הוא לא יפסיק. זה בעצם הדבר היחיד שיש לו. הבייס שלו זה קולות של שנאת חרדים, זה נגד חרדים. ובש"ס פשוט אמרו, אוקיי, אין עניין להגיב לו, אנחנו לא נרים לו יותר. במערכת הפוליטית בכללותה תקפו. יש כאלה, למשל, גם לפיד וגם בנט, התמהמהו קצת עם התגובה. אני חייב להגיד לך, הדבר הזה, האמירה הזאת הייתה בשישי בערב. עד אתמול, מוצאי שבת בערב, אף אחד לא דיבר. נכון. ברגע ששומרי השבת יצאו מהשבת והזדעזעו מהאמירה, פתאום כולם הזדעזעו בדיעבד. אני לא קונה את הזעזוע בדיעבד. נכון, ותשימי לב, גם לפיד וגם ליברמן, גם לפיד וגם בנט, סליחה, כשהם כן מגנים, הם בוחרים לאסוף את זה על הדרך עם עוד כל מיני, הם לא מגנים את ליברמן, הם מגנים באופן כללי את ההסתה. למשל, לפיד שאומר, את החרדים לא צריך לזרוק למזבלה, רפורמים לא כלבים, הוא כבר מכניס פה עוד איזה. או בנט שאומר, מחבר את הזה של ליברמן, ביחד עם זה שפעילי יש עתיד קראו שלטים של ימינה, הם לא באמת גינו את ליברמן, את הדברים של ליברמן. לא להאמין. טוב, בואו נראה את הקטע בכל זאת, נשמע את הדברים לפחות, בואו נשמע. אם עכשיו יגידו לך מצב שביבי זז הצידה, ואביגדור ליברמן והחרדים וכל השאר מגיעים. אין דבר כזה. אין דבר כזה? אני לא מוכן לשמוע חרדים. לא, אבל שימו את כף המאזניים. ביבי הביתה, אביגדור עם החרדים. מה תסכים? תקשיבי, את החרדים יחד עם ביבי על מריצה אחת ולמזבלה קרובה. אני אגיד לך, אני אגיד לך, קודם כל אנחנו לא ראינו את הפרצופים של אופירה ברקו המרוצים, הזכוכים, ומעבר לזה, אם ליברמן היה אומר, לא ליברמן, אם מישהו אחר היה אומר את זה על יהודים בכללותם, על ערבים, על עולי ברית המועצות, הציבור של ליברמן מייצג, הייתה קמה פה זעקה,
אבל כאילו דמם של החרדים במדינת ישראל הותר לחלוטין. אנחנו אחרי שנה מאוד מאוד כואבת בסיפור אבל הזה. אבל אין גבול, זה... באמת, כאילו, אנחנו כל הזמן שואלים איפה הגבול, איפה הגבול. אני זוכרת אז שהיה, היו בבני ברק, מה שהיה בבני ברק, ו, וכל התקשורת התנקחה, ו... אבל בסוף של דבר, את, ה, את, ה, את המחאות אישרו, מנדלבליט נתם את הסטמפה, אז זה בסדר, ופה כשהיו כמה הפרות נקודתיות, וחברי הכנסת החרדים גינו, אז אף אחד לא דיבר. זה... אבל אני כן רוצה להגיד משהו על המפלגות, לא, זה, על זה המפלגות פשוט, החרדיות. זה, זה בוער ברמה האישית, בלי הפוליטיקה. לגמרי. כן. וליברמן, אגב, הוא מדבר על זה שצריך איחוד וחיבור וכולי, זה בדיוק ההפך, זה בדיוק כן, ההפך כן. מהדבר הזה. אבל כן רוצה להגיד משהו על שקובי התחיל אותו. בסוף המפלגות החרדיות, הן צומחות מהדבר הזה. ואם יש אנשים שאולי היו מתלבטים בין יהדות התורה לבין סמוטריץ' או ליכוד ושס, היום יכולות להגיד, והם מרימים את זה, את יודעת מה? אפילו בזכותם, זאת אומרת, הם לוקחים את זה ומשתמשים בזה כנשק הפוך, זאת אומרת, בשבילם, כדי שאותם מצביעים יחזרו אליהם, יחזרו אליהם הביתה. הם, תדעת, הם עכשיו פרסמו סרטון עם אותם הדברים של, של ליברמן, והם אומרים, את זה אתם רוצים? לא. אז אם אתם לא רוצים את זה, בואו... כן, יש להם גם תמונה עם מריצה, הצטלמו עם המריצה. עם המריצה, בסדר, זה בשביל ה... זה בשביל הבדיחה, אבל בסוף זה גם עוזר למשחק, זה משמש את אותה תמונה הזאת, זה משמש, לדעתי זה משרת את שני טוב, בואו נדבר קצת על בנט, שקד והליכוד וכל מה שקורה שם. היום שקד אומרת דברים, מה נגיד, קצת מוזרים, אם בנט לא ירכיב את הממשלה הבאה, נלך לבחירות חמישיות. טוב, אז א', היא מוציאה עכשיו עברה, שהיא אומרת, זה לא מה שאני אמרתי, היא אומרת, הצבעה לימינה היא תעודת ביטוח, שלא יהיו בחירות חמישיות, אבל זה לא אומר את ה... אם אני מבינה למה את מתכוונת, אז זה לא מסיר בעצם את השאלה של מה יקרה ברגע האמת. זאת אומרת, איפה שבנט ושקד שמים את עצמם ביום שאחרי הבחירות, במידה והם יהיו ה-61 לכאן או לכאן. זאת אומרת, האם אתם תלכו עם נתניהו בכל מחיר, ואני חושבת שזה מה שבסופו של דבר כמובן מעדיפים, או ללכת להיות ממשלת שמאל רק כדי שבנט יהיה ראש ממשלה ברוטציה. כי ברגע שמול נתניהו הוא לא יכול בעצם להיות... את יודעת, אני כל הזמן שומעת שבנט מתדרך על מפלגות עריקים למיניהן, ואני שואלת את עצמי, האם כל המפלגה של בנט, תראי, בערכה שלי בנט, וזה באמת הערכה, אנחנו לא יודעים סקרים, לא סקרים, בערכה שלי בנט לא יביא יותר מ8-9 מנדטים, ואולי אפילו פרגנתי. האם ב8-9 מנדטים האלה לא יהיו גם עריקים? כמו שבנט מדבר על מפלגת עריקים, האם לא יהיו עריקים במפלגה של בנט? אני לא יודעת. אני גם לא יודעת. אני לא יודעת. שאלת אם כל הזמן, בנט כל הזמן מתדרך, מפלגות עריקים? קצת צניעות בעניין הזה. אני מסכימה לגמרי, מאוד יכול להיות, זה יציעו לכל אחד תפקיד, זה נכון גם למפלגה של גדעון סער, זה נכון גם למפלגה של נפתלי בנט. כן, אני חוזרת ואומרת שנפתלי בנט בעצם לא פסל שום אופציה. זאת אומרת, וברגע שהוא לא פסל שום דבר, אז הוא יכול להיות גם פה וגם פה. אבל בסוף צריך להגיד, נפתלי בנט בסוף, עם כל התדרוכים וכולי, שהוא הולך לשבת עם לפיד, הוא איש ימין. זאת אומרת, הוא איש ימין, כן. ישב בממשלת ימין, הוא לא עשה כל מיני בריתות, ולא הכניס כל מיני עלי תאנה. גם ליברמן היה איש ימין. גם ליברמן היה איש ימין. בהחלט, עד שהוא פנה פנייה חדה נגד נתניהו, אבל צריך להגיד, גם הציבור של נפתלי, הוא אנשי ימין שהם גם מעריכים ושמחים ברובם שיש את ראש הממשלה, ולכן זאת אחת הסיבות, אגב, שהוא לא פוסל אותו כמובן, לא מאהבת נתניהו, בגלל שמירת המצביעים אצלו. אבל היום באופן חד משמעי נתניהו מתבטא, ופשוט גם מירי רגב, אגב, השרה רגב, ופשוט אומרים, אם לא ליכוד, יש מפלגה של הציונות הדתית. זה הכי רחוק נראה לי שהם... הכי רחוק שהם... אני לא זוכרת ששמעתי אי פעם אמירה כזאת מנתניהו. אז זה יד אחת, זאת אומרת, ביד אחת הם אומרים, תצביע לציונות הדתית, זה לא בדיוק היה ככה, זה היה אחת מהקהל, אמרה לנתניהו, אבל אני רוצה להצביע לסמוטריץ', אז הוא אומר לה, אז תצביע לי, אז אני לא אגיד לך לא להצביע לציונות הדתית, תצביע להם. ומצד שני... זאת אומרת, זה ביד אחת, וביד השנייה, היום נתניהו מתחיל את היום, את הבוקר, בכנס של כמובן עיתון דתי, ציוני דתי, אחרי זה הוא הולך לגבעת הראל, בהמשך היה בצהריים בכפר עציון, ואחרי זה הולך לסוסיה. זאת אומרת, יש פה שתי ידיים, הוא משחק על שני התפקידים, כן. גם להצביע ציונות הדתית, אבל גם שותה כמה שאפשר. קובי, המאבקים, לא נקרא לזה מאבקים, אבל ניסיון לקחת קולות, גם סמוטריץ' שיהדות התורה רבים על ברך מנדט, נכון? לדעתי זה קצת יותר בסופו של דבר. זאת אומרת, זה לא סמוטריץ' רב עם יהדות התורה, זה סמוטריץ' שס ויהדות התורה, יש פחות או יותר, קצת יותר ממנדט, שאמור להתחלק בין כולם. אם נזכיר, בשבוע שעבר ערכנו איזשהו משאל עם, בבני ברק, שלפיו יצא, משאל די מייצג לדעתי, שאלנו באמת למעלה מ-100 אנשים, מצביעי שס בבחירות האחרונות, אומרים שהם יצביעו למפלגה גם בבחירות הקרובות, ביהדות התורה היו מאוד מאוד חלוקים.
לאחרונה יש תופעה מאוד מאוד מעניינת שלדעתי לא הייתה בבחירות, במערכות הבחירות הקודמות, של מצביע עדות התורה, שאומרים, אנחנו נצביע שס כאות מחאה. כן. למשל, פגשתי שבוע שעבר איש תקשורת חרדי מאוד מאוד בכיר, שבעברו גם היה פעיל מאוד מאוד גדול ביהדות התורה, והוא אומר לי, אני חד משמעית הולך להצביע לשס. למה כאות מחאה? אני לא מסוגל לתת את הקול שלי למפלגה הזאת. למה? מה הוא לקח... התנהלות של החקים לאורך כל תקופת הקורונה בעיקר. הוא לקח את זה גם קצת לפן התקשורתי, הוא אומר לי, תקשיב, אנחנו צריכים להתחנן לגפני לבוא אלינו לרעיונות, והוא מסרב בכפייתיות פעם אחר פעם אחר פעם, בעוד שערוצים שחובטים בו מכל הכיוונים, ל-12, ל-13, הם רק מבקשים ממנו והוא מגיע. בדקתי את זה אחרי זה, וזה ממש הופך לתופעה של עשרות ומאות ואלפי אנשים, שאומרים, אנחנו רוצים לתת את הקול שלנו, למפלגה חרדית, לא מסוגלים לעשות את זה ליהדות התורה, ולכן נצביע ש"ס. קובי בורשטיין, כתב חרדים של ערוץ 20, תודה רבה. תודה. תודה. נגיעה אחרונה, בכל זאת לליכוד להתייחס. אני רוצה להגיד עוד מילה, רק שנייה, על מה שאמרנו מקודם על בנט. בסוף, בימים הקרובים, ימינה לפחות אמורים לצאת באיזשהו קמפיין תקשורתי, לשלול, להכחיש את כל הספין הזה שהם טוענים כמובן, שבא מהליכוד שהם ישבו ביחד עם לפיד. אז זה להפוך את הליכוד לשקרנים. מה האופציה? לא, אבל באמת. אבל זה, אז זה מה שאני שואל, זאת אומרת, ברגע שאתם לא פוסלים, אז איזה אפשרות אחרת יש? זאת אומרת, אתם לא אומרים, הוא כן אומר, אני לא יושב תחת לפיד, אבל הוא לא אומר, אני לא יושב איתו בממשלה, אני לא אהיה ראשון ברוטציה, אלו דברים שמבחינתו הם בטח רלוונטיים, הם בטח למשחק הפוליטי, אבל צריכה להיות שאלה אחרת לנפתלי, בעיניי, לנפתלי בנט. זאת אומרת, האם כשאתה, הוא כן ידרוש רוטציה מנתניהו, זה כן, והאם יכול להיות, האם יכול להיות שאתה ברגע האחרון, עד כמה אתה תמשוך את החבל מול נתניהו לרוטציה? האם יכול להיות שאתה תגיד לו, אם לא רוטציה אז בחירות חמישיות, ונתניהו כאמור מסרב לרוטציה, אז זאת שאלה שבעיניי אמורה לבוא לפתחו של נפתלי בנט, ויכול מאוד להיות שיהיה לו לחץ ציבורי מאוד כבד על הסיפור הזה. אני חייבת להגיד לך משהו לגבי הסקרים שאנחנו רואים בימים האחרונים. אני... כמובן הכל שלו, כן, צודק, הכל תלוי במספרים בעיניי. כן, אני חייבת להגיד לך, בסקרים שאני רואה בימים האחרונים, אני הייתי באילת, שידרנו משם בכנס של ערוץ 20, כנס שערוץ 20 היה שותף לו, ואני שידרתי משם והייתי יומיים באילת. ואני חייבת להגיד לך שהתמונות באילת, התחושה של החזרה לשגרה, זה משהו שאני לא הצלחתי להכיל. הייתי בהופעה של 300 איש, של ממש הופעה, אמיר דדון ויונתן רזל, הופעה, הופעה, אנשים יושבים באולם גדול, זה משהו שהוא לא נתפס. הטיילת באילת מלאה, המסעדות מלאות. באמת, רואים בעיניים ולא מעכלים שמדינת ישראל חזרה לשגרה. ראיתי, שמעתי את הדברים של בור למלכל פייזר. הדברים שהוא אמר, להערכתי, הם שווים לליכוד לפחות מנדט וחצי שניים. אני הייתי ביום חמישי במחנה יהודה. רק נחזור. בורלה אומר, ראש הממשלה אובססיבי, התקשר אליי 30 פעם. הוא אפילו בשלוש בלילה דיבר איתי על חיסונים של ילדים וחיסונים של, של נשים בהיריון, ואני רוצה להגיד שאני מעריכה שהליכוד הולך, באמת זה הולך להיות הפתעה ענקית של הליכוד בגלל החזרה לחיים, אנשים מרגישים את הדבר הזה. זה מורגש בכל מקום, באמת, ולדעתי הולך להיות הפתעה גדולה. לדעתי, בשבוע האחרון... תמיד הסקרים... נותנים לליכוד פחות ממה שהם מקבלים. כן, כן, אבל יש פה מפץ. את אומרת, זה יהיה עוד יותר. יש פה מפץ של דתי רוב התקשורת, ואולי אפילו רוב הפוליטיקאים, לא שמו לב אליו. לא שמו לב לדבר הזה, וזה הולך להיות הפתעה גדולה. כל מה שאנחנו רואים בסקרים עכשיו, כמעט ולא רלוונטי, הולכת להיות הפתעה גדולה ביום הבוחר. זו הערכתי. רשמנו. שלום לרב חיים אמסלם. שלום. יושב ראש מפלגת אמסלם. יהיו הפתעות. גם אתה בהפתעות? תשמעי, יש לי סקר פנימי שלי שאני עשיתי ביום שישי האחרון, לא לפני שבועיים. אני עוד מעט מתקרב ל2%, וזה בשקט בשקט. אתה צריך להכפיל את זה, ויש לך פחות מ10 ימים. אני נמצא בטרנד של המחאה מול המפלגות החרדיות, ואני אומר לכולם, חברים, אתם כועסים על המפלגות החרדיות, אז מה אתם... אז הוא אמר לפני זה, אני לא אצביע לגוד, אצביע שס. אותו דבר. אני לא אצביע לשס ולא אצביע לגוד, אצביע סמוטריץ'. קיבלת את גפני בכיפה סרוגה, כי אף אחד מהם לא יקדם את האינטרסים של אותו ציבור חרדי, שאני מנסה לקדם את האינטרסים שלו. תגיד, מה אתה חושב על האמירה של ליברמן? אמירה מקוממת, פוגענית, מכלילה. לאיפה נדרדר בשיח בבחירות הללו? זה לא אמירה ראשונה שהיא מאוד קשה לשמוע. אני קורא לאיווט ליברמן,
אומר לו, ידידי איבט, תחזור בך. הוא ידידך. אני קורא לו ידידי בגלל שאני רוצה לקרב אותו אליי, ואני רוצה להסביר לו דבר אחד. לא בדרך הזאת אנחנו צריכים עם ישראל להתנהג. אנחנו צריכים אהבת חינם ולא חלילה לעשות את ההפך. אמירה כזאת היא מכלילה. היא לא... הרב אמסלם, אני לא יודעת, אולי זה יתפספס, אבל בעצם ליברמן אומר פה, אני רוצה לזרוק את החרדים לפח האשפה, זה אמירות שאנחנו זוכים ממקומות אחרים. אני לא יודעת אם אתה עדיין רואה בו ידיד, אשריך, אבל... את יודעת מה? אמר לי מישהו, ואני לא יודע אם הוא צודק, ואני לא יודע אם זה ציניות, אבל הוא אומר, תשמע, אני לא מוצא מכלל אפשרות שיש פה איזשהו תזמון כבעבר. שאחד היה מזמין התקפות כלפי השני, המפלגות החרדיות צריכות מי שאור אותם נגד הטרנד של בריחת הקולות, איווט ליברמן מרים להנחתה, וכולם רבים עם כולם, וכולם יש כותרות, וזה נחמד, וזה טוב לכולם. זה רק רע לנו כחברה, וזה רק רע לנו כעם יהודי, שאנחנו מגיעים לפינות הקשות האלה. אני רוצה לומר דבר אחד, תראי, אנחנו יצאנו כאלטרנטיבה למפלגות החרדיות. זו האמת. אנחנו לא נלחמים חלילה במפלגות החרדיות. אנחנו המפלגה החרדית השלישית, הכרזנו... אבל תשמע, אני ציפיתי שבתשעה ימים לבחירות הם כבר תהיו במקום אחר. תראי, אנחנו עושים את העבודה שלנו, אנחנו מודעים לכך שאנחנו מוגבלים, אנחנו גם מודעים ויודעים גם איך מגיעים סקרים ואיך מתבשלות תוצאות. אנחנו פועלים בקרב הציבור החרדי, שרוצה בשורה חדשה, רוצה אישה במפלגה, רוצה מתינות, אבל בעיקר... אבל זה לא עובד, אם אתה 2% לפי הסקרים שלך בסקרים... אני בכלל לא מתרגש, אגב. אני, אם חשוב לך המחנה שאתה חלק ממנו, או הפוליטיקה, אסביר לך מה חשוב. צריך להבין דבר אחד. ההמשך שלך הוא בסכנת קולות. מה קרה לאיתמר בן גביר, שהביא 22 אלף קולות בפעם שעברה? מה קרה? הוא לא עבר. הוא לא עבר, אבל בבחירות האלה ספרו אותו, וכבר הוא קיבל את המקום. אתה בונה את עצמך לעתיד. אני בונה לבחירות החמישיות, אי אפשר לדעת כלום מה קורה במדינה הזו. אז אתה אומר, אתה לא תעבור בבחירות האלה, אתה בונה לפעם הבאה. קודם כל, אני מתפלל ומאחל שאנחנו נעבור, אבל גם אם לא נעבור, כשאנחנו נראה ש-70 אלף עד 100 אלף קולות חרדים הצביעו הצבעת מהרה למפלגות החרדיות, זה ידליק נורה אדומה. בסך הכל, מה אני רוצה? אני לא מחפש פה במה, אני לא מחפש פה כבוד, אני מחפש להביא בשורה. אני מחפש להביא בשורה לאותו ציבור שבאמת שרוצה שילדיו, שלא מתאימים רק ללימוד תורה, יתחנכו במסגרות שיהיה להם עתיד ופרנסה. הרב אמסלם, אפשר הכי, שאלה? סליחה, זה דבר הכי לגיטימי, זה דבר הכי מתבקש, זה דבר הכי הגיוני, אלא מה? יש את המונופול של המפלגות החרדיות. עכשיו אני חייב לומר לגבי... רגע, אבל אנחנו גם שואלים פה, אנחנו גם שואלות פה. אתה איש ימין? ודאי. אז כשאתה רואה היום את גוש הימין שינה בין 58 מנדטים ל-61 מנדטים, אני דואג לבן שלי שלו פרנסה. רגע, על מה את מדברת? רגע, רק דקה. אתה יכול להיות זה שאחראי לזה, שיכול להיות שאתה תבזבז למחנה הימין 20 אלף קולות לפי מה שאתה פועל? אני לא חושב שזה כך, ואני אסביר לך דבר אחד. אני אחראי לעשרות אלפים שילדיהם אין להם במה לגמור את החודש, וזה לפני הכל, הפרנסה לפני הכל. עכשיו אני רוצה לומר, וזה פה הדבר הכי חשוב. הלו, אין הבדל בין ש"ס לבין אגודת ישראל, כולנו יודעים. הם מונופול. הם המפלגות היחידות שמדברות לחרדי. החרדי, מה לעשות? הוא קשה לו... אבל רב אמסלם, יש סיבה שהם בסוף מקבלים את ה-16 מנדטים ביחד ואתם לא? מה הסיבה? כן. כי מונופול, אתה לא יכול להילחם בו. הנה, תחרות חופשית. לא, אני לא נלחם, אני מציע אלטרנטיבה. מה קרה בזמנו במהפכת הסלולר? היו פה חברות סלולר שהיה להם מונופול. באה חברה קטנה שנקראת גולן טלקום, והיא בסך הכל הציעה אלטרנטיבה. ברגע שהציעה לה אלטרנטיבה, היא פירקה את המונופול. אבל לפי התיאוריה שלך היית צריך להיות עכשיו בשישה מנדטים, לפי התיאוריה הזאת. לא, אני כשהתחלתי, אז אמרו 3,000 קול הוא יביא. אנחנו הולכים ומתקדים, ואנחנו טסים למעלה, והיום הציבור החרדי מבין שהצבעה לסמוטריץ' לא תועיל לך. נכון שאתה כאילו תרגיז את המפלגות החרדיות, אבל היא לא תועיל לך. זרקת את הפתק שלך פשוט לפח. הצבעה לעם שלם היא לא זריקה לפח. גם על הצד שחלילה לא נעבור, אבל עדיין פה 100,000 איש יבואו ויאמרו, מאסנו במונופול הבלתי נגמר והבלתי פתיר הזה שאתם מציעים לנו, ואנחנו בסך הכל מה מבקשים? הטובים לתורה, בבקשה. הטובים לעבודה, שיהיו בעבודה. אתה בעצם אומר לבוחרים שלך, גם אם תזרקו את הקול שלכם לפח, לא, אתם לא זורקים. אני אומר להם, לא. כשאתם מצביעים לי, אתם לא זורקים אותו לפח. כשאתם נותנים את קולכם
בניגוד להשקפה שמשרת אתכם, אז אתם זורקים אותו לפח. הכל לא מתחיל ורק נגמר במה שאת אמרת. בפוליטיקה אין מאחור. מי הרב שלך? מי הרב שלך? למה את שואלת מי הרב שלי? אני קוראים לי רב בישראל כבר 40 שנה. ויש לי מועצת חכמים שאני מתייעץ איתם. מועצת חכמים, כן. מי גדולי הדור? אני אחשוף אותם עוד כמה ימים כשאנחנו נפרסם את פסק ההלכה, שאישה ראויה להתמודד במקום שלי. השאלה אם הם יכולים להגיד לך, אין להם איזושהי אמירה או איזושהי השפעה להגיד? הם אמירה, הם אומרים, קודם כל תדאג לפרנסה. פרנסה במקום הראשון. קודם כל פרנסה. מה אמר נפתלי בנט חודשים? קודם כל פרנסה. פרנסה היא העיקר. אז זה מה שאני אומר לחרדי. תקשיב לי. טוב. אל תקשיב לאחרים שמוליכים אותך באף. תקשיב לי. אני מציע לך פשוט, אל תפגע חלילה בלומד תורה האמיתי שנפשו נמסרת על התורה. אבל דאג לבנך שאינו מתאים לתורה, שהיא לא פרנסה. והסקר שהבאנו ביום שישי, וסקר עומק של אלף נשאלים, אבל עם פילוחים מכל הצדדים, הפתיע את כולנו. זאת אומרת, זה עדיין הפתעה ששווה 2%. זה הרב חיים אמסלם, יושב ראש. אמרתי, ואני אסיים, יכול להיות שאנחנו נפתח בעזרת השם במוצאי הבחירות שמפניה גדולה, אבל גם לא, נפתח גם שמפניה קטנה, כי ברגע שעשרות אלפים העיקר שתהיה שמפניה, יאמרו אמירה ברורה, עשית לי חשק לבוא למתי. הרב חיים אמסלם, יושב ראש מפלגת עם שלם, תודה שהגעת אלינו לאולפן. תודה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים אליכם. חזרתם אלינו, מצטרף אלינו חבר הכנסת לשעבר רוברט אילטוב, לשעבר ישראל ביתנו, שלום. שלום. מה נשמע? מה שלומך? שלומי בסדר גמור. תגיד, אתה עדיין חלק מישראל ביתנו? ממש לא. אני לפני שנתיים, מיד אחרי שהיו בחירות לכנסת של אפריל 19, כאשר נודע לי שישראל ביתנו לא נכנסת לקואליציה, הודעתי שאני פורש מהמפלגה גם, ומאז אני לא חבר ישראל ביתנו. מה אתה אומר על האמירה של ליברמן האחרונה? בנוסף לכל הקמפיין, צריך להגיד, זה מתלווה לקמפיין ארוך. האמירה היא גזענית ואומללה שאין לה מקום בציבוריות הישראלית. אני חושב שאמירות כאלה אנחנו שמענו בשנות ה-30, ואנחנו יודעים לאן זה הביא אותנו, את העם הקטן שלנו, ואמירות כאן בישראל של הנהגה שלנו, גם כשאני יודע שזה ציני, מה שנאמר עדיין יכול להביא למצב של עד רמת מלחמת אחים. אני חושב שאין מקום, אין מקום לאמירות כאלה במדינת ישראל, ואני חושב שההסתה הזאת חייבת להיפסק, במיוחד כשמדובר לצורך קבלת מנדט או שתיים, זה ממש לא ענייני. וואו, הפתיע אותך? מאז שפרשתי מהמפלגה שום דבר לא מפתיע אותי, אני ראיתי את הדרך של המפלגה, לכן אני פרשתי. ברגע ש הודיעו בישראל ביתנו במאי 19 שהם בעצם לא מתחברים לממשלה שאפשר היה לייצב את המערכת השלטונית וגם לבנות מערכת איזונים נכונה מול המפלגות החרדיות תוך שמירה על האינטרס החילוני בממשלה, ברגע שראיתי שהמפלגה לא נכנסת לשם ומייצרת אי יציגות פוליטית קבועה במשך כל הזמן הזה בעצם, אנחנו ממשיכים לראות את האמירות האלה, רואים גם את חברי הכנסת תוקפים ברמה שהיא לא קשורה בכלל לאידיאולוגיה מפלגתית, כפי שהיא נוסדה בזמנו. הרי אביגדור ליברמן לא פעם אחד אמר באופן אישי שאחדות העם זה מעל אחדות הארץ, כשדובר על חלוקת שטחים ואוכלוסיות, החלפת שטחים ואוכלוסיות במצע המדיני של המפלגה, הוא אמר את זה מאוד פעמים. ולכן כשהוא החליט לתקוף את עולם החרדי מבלי שבעצם נאבקים באמת על האינטרס החילוני, אלא רק כדי לקבל מנדט או שתיים, ומאבק על הקולות האלה עם יש עתיד, אני חושב שזה ציני ואין לו מקום. מה אתה חושב שקרה לו לליברמן? אביגדור ליברמן
מאבד את הבייס שלו ברחוב הרוסי, הוא מגיע בקושי ל-150-160 אלף קולות מתוך, 100 מיליון, מתוך מיליון, שזה בין 15-16% ברחוב הרוסי, הוא לא רואה במחנה לאומי שום נישה שהוא לשם יכול להיכנס, לכן הוא פשוט, כמו שאמרתי, משנה באופן ציני את האידיאולוגיה של המפלגה, והוא הולך שמאלה כשהוא מזהה שאין שם הנהגה, והוא מצפה לראות ולקבל את הקולות האלה מתוך המחנה שמאל. אבל גם שם לא קונים את, את הרעיון שלו, ולכן אנחנו לא רואים את הגידול גידול המנדטים במחנה השמאל, ולכן אנחנו רואים את המצוקה ובעצם השתלחות בעולם החרדי. זה לא שהעולם החרדי הוא מושלם, וזה לא שלא צריך להיאבק על העקרונות עם העולם החרדי, על העקרונות של העולם החילוני. אני גם כן לא מסכים עם כל דבר שהחרדים עושים, וההפך, אני גם מוכן להיאבק איתם על דברים עקרוניים שקשור לציבור שלנו, אבל בטח לא להגיד, לזרוק אותם לזבל במריצות, זה אמירה יותר מדי גזענית ואנטישמית, כפי ששמענו את זה בשנות ה-30. אני חושב שבאמת, אני בדרך כלל משתדל להתראיין פחות, אבל כאן אני לא יכלתי להתאפק, ואני חושב שצריך להעמיד את דברים במקומם, וגם במאבק על הקולות יש דרך להיאבק בהם. תגיד, הציבור שאמרת שבורח, הקהל הרוסי יוצא ברית המועצות לשעבר, לאן בורח הציבור הזה? לאיזה מפלגות? רוב הציבור לא הולך לבחור בכלל, קרוב ל-45% לא הולכים לבחור, זה קרוב ל-15 מנדטים, כי הם לא מאמינים באף מפלגה היום שנמצאת על הפרק. והחלוקה של כל השאר היא מתחלקת בין כל המפלגות, כמובן ליכוד וישראל ביתנו הם חולקים הכי הרבה קולות עולים, אבל גם יש עתיד וש"ס אפילו, יש ציבור של לא מעט אנשים דתיים ומסורתיים שהם עלו מגיאורגיה, בוכרה וקווקז, שהם יותר מסורתיים, והם כן. אפילו מצביעים לש"ס, לכן הציבור מתחלק בין כולם, ויש מצוקות קשות של הציבור הזה, שנכון להיום אף אחד לא מייצג אותם. תגיד, רוברט, אני יכולה לשים עליך רגע את הכובע של הפרשן הפוליטי? אני אנסה לפרש. איך אתה רואה את המערכת הפוליטית היום, אם אנחנו מסתכלים ככה, באמת על כל המערכה, ימין מול שמאל, כן ביבי, לא ביבי, קורונה, טיפול בקורונה? אני אגיד לך, כמה שזה לא יישמע מוזר, אבל הימין היום מאבד את השלטון, הימין השפול. כשאנחנו מדברים על הליכוד, אז הם הופכים להיות בני ערובה של החרדים, שבאמת הם מבינים שבלעדיהם הם לא יכולים לעשות כלום, לכן הכל הולך לכיוון הזה. ובצד השני אנחנו רואים מפלגות כמו של בנט וסער, שנותנים את השלטון לשמאל, כמובן בגיבוי של אביגדור ליברמן ליש עתיד, שהיא היום בהגדרה ברורה מאוד שהיא מפלגת שמאל, אנחנו רואים מאיפה באים הקולות. ולכן אנחנו רואים שכפי שבזמן האחרון הימין לא יכל לשלוט, הוא מאבד את השלטון לכאן או לכאן, ובגלל האגואים הם לא מצליחים להגיע לשליטה והסדרה ויציבות פוליטית. אבל תסביר לי רגע את הסוגיה. זה מעניין אותי מה שאמרת. לגבי בנט וסער, יש שם באמת, אני לא רואה הקמת קואליציה בלי לפיד, זה באמת קצת לשקר לציבור בעיניים. אבל לגבי החרדים, הרי אתם גם ישבתם בקואליציות איתם, מה השתנה במפלגות החרדיות היום ממה שהיה לפני נגיד 4 ו-5 שנים? את מדברת אתם כאילו אני ישראל לא, ביתנו? לא, בסדר, כן. אני שואלת מה השתנה, כי אתה כשהיית בישראל ביתנו גם ישבת בקואליציה עם חרדים, אז אני שואלת מה השתנה בין מה שהיה אז למה שקורה אני היום. אני ישבתי גם עם חרדים וגם בלי חרדים, כשיש כן, עתיד, נכון. ישראל ביתנו ליכוד, ואפשר לשבת גם בלי חרדים, ואפשר לשבת עם חרדים ולהגיע להסכמות ולהסדרים. Mm-hmm. בסופו של דבר אנחנו עם אחד וצריכים להגיע להסכמות, גם אם אנחנו לא מסכימים בהכל,
צריך לקיים דיאלוג, הרי בסוף חרדים לא ייעלמו והעולים לא ייעלמו. חד משמעית. ואני גם אתן לך דוגמה שהייתה לפני מספר חודשים, שהיו הסכמים קואליציוניים במוסדות הלאומיים. ישראל ביתן עשו הסכם קואליציוני עם ליכוד ומפלגות חרדיות באופן חד משמעי. קראו להם באותו רגע מפלגות ציוניות, ימין. הרי אנחנו יודעים שמפלגות חרדיות הן לא ימין, והן לא, באופן חד משמעי, לא ציוניות, בוא נגיד ככה. לא הייתי אומרת חד משמעי, בסדר, אבל אוקיי. נשאר חלוקים בעניין הזה. מה? המפלגות החרדיות לא מגדירות עצמם כמפלגות ציוניות. ש"ס לא ציונית? ש"ס לא ציונית? הם לא מגדירים את עצמם. אני קצת חולקת עליך בעניין הזה, והיו לי שיחות ארוכות עם חברי הכנסת מש"ס. כן, אין טעם להתקדם בעניין הזה. עדיין הן מפלגות חרדיות, ולישראל ביתנו לא הפריע לעשות הסכם קואליציוני, שמדובר על תפקידים והרבה כסף. טוב, חבר הכנסת לשעבר רוברט אילטוב, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה. תובנה שלך? דברים חמורים. מאוד. אגב, הוא התבטא, הוא היה יותר חריף מהרב אמסלם שישב פה. בסדר, אבל כי הוא מכיר את הסחורה. כן. והוא צריך להגיד, א', צריך לקחת בחשבון שהוא היה לו, את יודעת, הם לא עושים הוא יפה. הוא וליברמן, הוא בסוף מצא את עצמו בליכוד, באיזשהו תפקיד, ראש מטה המגזר הרוסי, וגם רצה שם קצת, כמובן, מקום ברשימה, וטלי פלוסקוב נכנסה וכולי. צריך לקחת גם את הדברים האלו בעירבון מוגבל, ולספר אותם בתוך הסיפור של המסגרת. אבל כן, ברור, אי אפשר להישאר אדישים לכזאת אמירה דוחה ומקוממת. שמחה שגם אנשים מבית יודעים להגיד את זה, וגם ראיתי את הציוץ של חברת הכנסת טלי פלוסקוב, שהיה מאוד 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 ברור, והיה מאוד מאוד חד וחריף. גם היא עזבה את ישראל ביתנו, אבל היא חלק מהמגזר הרוסי, היא באה מאותו מקום, מאותה עלייה, את יודעת, מאותם פרמטרים נגיד את זה, והיא פשוט שללה את הדברים האלו, וממש מחתה נגדם באופן חד וברור, וזה בעיניי קול מאוד מאוד חשוב במגזר הרוסי, בלי קשר לליברמן. מאוד. טוב, אנחנו רוצים לדבר עם עורך הדין רן בר יושפט, שלום. שלום, שלום. אהלן רן, מה נשמע? עוסק בדיפלומטיה וחוקר יחסי מערכת המשפט והשלטון. אמרנו, מה נשמע? מצוין, מצוין, שמח להיות איתכם בתוכנית. דיברנו לפני איזה כמה שבועיים זה היה? משהו כזה, כן. נו, ומה אתה אומר על הניסיון של ימינה והליכוד לקחת מנדטים אחד מהשני? רגע, אני רוצה לעשות רגע שאלה. כן. אתה עדיין בימינה או לא? אתה לא חלק מימינה היום, נכון? אתה לא מופיע ברשימה. הייתי עם הימין החדש בבחירות 2019 מועד א', ובזה תמה ההרפתקה הפוליטית שלי. אוקיי, חשוב להגיד. אז מה אתה אומר על מה שאנחנו רואים היום? נתניהו הולך לברים ומחפש תומכי ימינה, אתמול ראיתי את זה בלייב שלו בירושלים. ימינה עושים קמפיין נגד הליכוד, אלה הליכודניקים שעברו להצביע בנט, וכל התרחישים האלה שאנחנו כבר מכירים אגב. כן, אני חושב שזו טעות של הימין. אני אומר את זה, לי מה שמעניין אותי זה גוש הימין. לי חשוב לקדם אידיאולוגיה ימנית. אוקיי. והטעות של הימין כל הזמן זה שכל מפלגה רוצה לקחת קולות ממי שמימין לה. ומה זה גורם? לכך שהגוש מצטמצם. בסופו של דבר, הנבואה שלי, ואני אומר את זה די בביטחון, שהליכוד תהיה המפלגה הכי גדולה. אם ירצו להקים מפלגה שהיא בלי הליכוד, אז אני לא כל כך רואה באיזה קונסולציה זאת תהיה מפלגת ימין. עכשיו, אבל אפשר גם להגיד זה מהצד השני, אם הליכוד לא ירצו לשבת עם ימינה, אז אני גם מנסה להבין אם הם ישבו אם לא איתם, כדי להגיע ל-61 מנדטים. ולכן אני אומר, זה כבר לא ירי בתוך הנגמש, פוצצו את הנגמש, אבל מי שהכי חבל לי עליו זה דווקא גדעון סער. עכשיו, אני רואה כאן גילוי נאות, אני מחבב את כל השחקנים, במגרש הימני, אני מעריך את זה. בסדר, רן, יקירי, לחבב כולנו יכולים. אנחנו בפוליטיקה, אנחנו לא באהבות. אני אגיד לך באמת, כי בסוף של דבר אתה אומר, לא צריך לראות בנגמש, אבל אנחנו יודעים שיש פה מפלגות שיום אחרי הבחירות יחברו לשמאל, אז מה זה עוזר לנו? אנחנו רוצים להציג, אתה יודע, לפחות הליכוד רוצה להציג את האמת שלו, ימינה רוצה להציג את האמת שלה, כדי שהציבור באמת יבין לאן זה הולך. נכון, אבל אני חושב ש... זאת אומרת, הייתי רוצה שאנשים יבחרו לפי מי שמקדם את האג'נדה שלהם. אז אני יכול להסתכל על כל אחת במפלגות. אז עכשיו אני שואלת אותך. אם ימינה, למשל, שנפתלי בנט עומד בראשה, מתכוון להקים ממשלה עם מפלגות שמאל,
האם ראוי שהציבור שלו ידע את זה, באותה מידה, כפי שהוא צריך לדעת להערכתי, אם ימינה תקים ממשלה עם הליכוד? כן, אבל דווקא מבין כולם, זה שבנט אומר, אני מחכה לראות מה יהיו תוצאות, אני מעריך את זה, מכיוון שאם בנט רוצה להיות ראש ממשלה ולהקים ממשלה עם מפלגות שהם, של יאיר לפיד, של יש עתיד ושל תקווה חדשה, וכן הלאה וכן הלאה, ובסופו של דבר יעבוד עם אותן מפלגות, שגם הליכוד עבד איתן שלא הייתה לו ברירה. ולכן אני אומר, המטרה שלי זה שהליכוד ביחד עם ימינה יעבדו בשיתוף פעולה. זה הולך לשני הצדדים. אם הליכוד לא יושב עם ימינה, זה ימינה לא יושבת עם הליכוד. אז או שימינה יושב עם יאיר לפיד, או שהליכוד יושב עם יאיר לפיד. אין עוד קולות. אתה יודע, רן, כתבת מאמר לפני שלושה ימים בוויינט, ואמרת שם שאם הם לא יציבו תנאים אידיאולוגיים, כל מפלגות הימין, מה שאנחנו משייכים אותם לתוך מחנה הימין, אז אין להם שום, אז אין שום סיבה שהם יהיו נבחרי ציבור ולא יכנסו לקואליציה. אבל א', אנחנו יודעים שחלקם כן הצהירו למשל לפסקת ההתגברות, נתניהו היום, הנה למשל, נודר על הבטחת ההתיישבות הצעירה. זאת אומרת, בסוף הם כן, אתה יודע, מצליחים להכריז כמובן על אידיאולוגיה שלהם, מה לעשות שבממשלה אחת היה כחלון, בממשלה שנייה היה בני גנץ, ובממשלה הזאת שעכשיו תהיה, אולי יהיה גם עוד איזה סיפור כזה. אז בגלל כל הדברים האלו וכל התנאים האלו, לא שווה להקים בכל זאת ממשלה ולא ללכת לבחירות חמישיות? דווקא אני מסכים איתך ב-100%. אני, גם כשהתמודדתי בבחירות הראשונות, מעולם לא אמרתי שום דבר נגד נתניהו, מכיוון שאני מבין שמה לעשות, פוליטיקה מורכבת. אתה יכול לנהל את הקלפים לפי מה שאתה מקבל. אני מניח שאם הליכוד היה מקבל 40 מנדטים, וימינה הייתה ביחד עם סמוטריץ' מקבלים עוד 30 מנדטים, אז היה אפשר לקדם מדיניות ימין. ברגע שאתה חייב לעשות את הסך החליפין עם מפלגות אחרות, ברור שיש דברים שלא הולכים. כן, אבל רן, אני קצת לא מבינה, הרי זו הפוליטיקה. אגב, גם בשמאל עכשיו הולך להיות שם, לפיד כנראה הולך להאיץ נגד מפלגת העבודה, לקחת לה איזה מנדט או שניים. כלומר, כך זה מתנהל בפוליטיקה. עכשיו תראה, בשבוע שעבר מתראיין אלקין, גם אצלי אלקין התראיין, וגם גדעון סער במקום אחר, ואומר שהם מתלבטים האם לקדם את החוק, או האם הם יצביעו בעד החוק, שפוסל כהונת ראש ממשלה במידה והוגש נגדו כתב אישום. עכשיו, זה, אתה יודע, זה פר אקסלנס נגד כל הימין, זה לתת עוד כוח ליועץ המשפטי לממשלה, זה, אין חוק יותר בזוי מזה, זה ממש ללכת נגד הדמוקרטיה הישראלית, מבלי להתייחס לדמויות שמדבררות את הדבר הזה. אז אנחנו מסתכלים על זה. מה? אני מסכים איתך, אבל זה מה שאמרת, אני אומר את זה בצער, כי אני כן מעריך את גדעון סער, אבל אני אומר שמי שמתלבט בין, הרי יש פה, צריך להבין מי מתלבט בין מי, ויש קבוצה של אנשים שמתלבטים בין ימינה לבין גדעון סער, לבין תקווה חדשה, אז אני אומר, לקבוצה הזאת הם צריכים לבחור בימינה. מצד שני, אני אומר, אם אתם מתלבטים בין, לא יודע מה, הליכוד לבין הציונות הדתית לצורך העניין, ויש חשש שהציונות הדתית לא תבוא למה אתה קובע? אני אומר מה אני חושב שהם לא, למה הקביעה היא מה שנכון ללכת עם ימינה? כי אני אומרת לך שאולי ימינה, אני לא יודעת, אני מתרשמת מהאמירות של בנט ושקד, בעיקר. אגב, שקד אמרה בשבוע שעבר שהקורונה בדעיכה בכל העולם. אני מסתכלת על האמירות האלה ואני באמת, אני המומה מהאמירות של שקד בחודשים האחרונים. ואני שואלת את עצמי. רגע, את חושבת שאם מישהו מתלבט בין ימינה לגדעון סער, עדיף לו גדעון סער? אני לא אמרתי ימינה בין ליכוד. אני לא ממליצה למי להצביע, אבל אני אומרת שבשורה התחתונה, יכול להיות שגם נפתלי בנט ילך עם לפיד ביום שאחרי. אתה אומר נגד ירי בנגמש, אבל אני אומרת, בוא נטפל בימין, בוא נשים את הקלפים על השולחן. אז אני חלוק עליך פה, מצאנו במה אנחנו חלוקים, כי גדעון סער אומר, ב-100% הוא לא יושב עם נתניהו. זאת אומרת, הצבעה לגדעון סער זה הצבעה כרגע לצערי. רן, למה אנחנו לא דורשים מנבחרי הציבור שלנו תשובות? למה נפתלי בנט ואיילת שקד יכולים להמשיך לערבב את כל הציבור ולא לתת תשובה? אני באמת רוצה לדעת, זה מהותי, זה קריטי. אני מסכים איתך, כשמה שמהותי בעיניי זה מה האידיאולוגיה שלך, ולא עם מי אתה יושב או לא יושב לפני שאתה יודע כמה מנדטים קיבלת. זה מאוד חשוב. זה מי יהיה ראש הממשלה. זה בדיוק זה. אז הנה, אז בדיוק זה, כשאני יודע שגדעון סער אומר ב-100% שהוא לא ימליץ על נתניהו, ובנט אומר שאולי כן ואולי לא, ואתה מתלבט בין השניים, אז אני מעדיף שיצביעו למי שמתלבט, ולא למי שאומר בוודאי לא. אני מצפה מהם לקצת יותר. עורך הדין רן בר יושפט, תודה רבה שהיית אצלנו, נשוחח עוד בהמשך. תודה רבה. מצוין, להתראות.
מה יהיה עם ימינה? הוא גם היה שם. זאת אומרת, זה גם... הכל בסדר, הוא אמר שהוא היה שם, הכל בסדר, אבל אני מצפה לתשובות. אתה רוצה תשובות? אני מצפה לתשובות. וזה נהיה מין, זה גם נהיה מין אקסיומה כזאת לכל הפוליטיקאים. זאת אומרת, נכון שאנחנו מפנים שאלות ובצלק את בנט ושקט, זאת אומרת, איך אתם לא בוחרים צד, אבל זה גם נכון לעוד אנשים, זאת אומרת, זה נכון גם לגדעון סער, זה נכון גם ללפיד, האם אתם, מה יהיה, ואני חוזרת לזה שוב פעם, מה יהיה הקו האדום, מה יהיה הדבר שבו אתם תגידו, אותו אנחנו לא עושים, אנחנו לא נשב עם ארץ, אנחנו לא נשב עם מירב מיכאל, אבל תגידי, מה אנחנו קורה? לא נשב, וזה גדעון סער גם לא נותן אבל שוב, האמירה זה הזאת, מאוד טוב להם העמימות. אבל האמירה הזאת שהקורונה דוחת בכל העולם, מה... טוב, בסדר, זה קמפיין, בואי, ולפיד אמר לפני שלושה חודשים שיהיו חמישה חסרים. אבל זה לא פוגע בליכוד, זה פוגע בה, זה פוגע באמינות שלהם. בסדר, אני חושבת שבסוף יש להם קרב מול נתניהו, יש פה טעויות שהם עשו לאורך כל הדרך, בוודאי, בוודאי, משני הצדדים. אני חושבת שאחד מהם זה אותה הצרה או הפתרה שנפתלי בנט, שהוא שם את הריבונות בצד ולכת המשאל בצד. אני חושבת שזה אחד הנקודות שלפחות אצלי, ובטח אצל המצביעים הפוטנציאליים, את יודעת, אנשים שבחנה ימין אמרו, סליחה, מה קורה פה? זה נכון שיש קורונה, זה נכון שיש דברים חשובים במדינת ישראל. אגב, זאת הייתה הצלחה בעיני של סמוטריץ', שהוא לקח את זה ואמר, אני לא שם, אני מוכן לטפל בקורונה, אבל אני לא שם בצד את כל הערכים הכי חשובים של הימין. תמיד יהיו פה עוד דברים ועוד אירועים. איך יכול להיות שזה הדבר שאותו, אתה יודע, אתה שם בראש סדר העדיפויות ושוכח את כל הערכים האחרים שלך? זה גם דבר חשוב. ועל האמירה הזאת של שקד, אני לא, את לא מכירה אותה, אבל אני חושבת שהיא... לא, בהחלט לא במקום. נאמרה בגלץ ביום חמישי. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, ומיד חוזרים. חזרנו, והפינה... שלום לשי רוזנגרטן. שלום יערה, כן, שאלת בחירות. שאלת בחירות. נכון. והלכנו על שאלה מאוד חשובה הפעם. נכון, כיעל הפינה האחרונה לדעתי שאנחנו עושים לקראת הבחירות בשבוע הבא, שאלנו את המפלגות שאלה אחת פשוטה. כן. האם הם באמת יתמכו בהצעת חוק לפסילת כהונת ראש ממשלה תחת כתבי אישום, שיאסור אפילו על חבר כנסת מראש יש לו כתבי אישום להקים איזשהו... אני רוצה לתת איזשהו הסבר בעניין הזה לפני שאנחנו מתחילים, ועסקנו בזה בעבר המון, כשזה עלה על הפרק, אבל צריך לומר, ברגע שאנחנו מאפשרים לחוק הזה לעבור, מדובר בחוק שנותן את הכוח ליועץ המשפטי לממשלה, בעצם ברגע שהוא נותן את הסטמפה של כתב אישום, הוא גורם לראש ממשלה שנבחר לידי הציבור להתפטר. זה חוק אנטי-דמוקרטי בעליל, הוא מבטל את בחירת רוב העם, ומעבר לכך יש כל הזמן את האמירה, אני שומעת את זה בעיקר אגב, במפלגה של גדעון סער, כן. ששר מחויב להתפטר מוגש לכתב אישום, הדבר הזה הוא שגוי, שגוי מיסודו. יש הלכת דרעי פנחסי שאכן תומכת בדבר הזה, אבל אחרי הלכת דרעי פנחסי חוקק, בעצם תוקן חוק יסוד, שאומר ששר לא מחויב להתפטר אם מוגש לכתב אישום. זה ששרים בפועל מתפטרים זה טעות, אבל שר לא מחויב חד משמעית להתפטר אם מוגש לכתב אישום. עכשיו, יש איזשהו רעיון כזה שמתגלגל במערכת הפוליטית המון זמן, זה הגיע מהכיוון של לפיד, זה הגיע מהכיוון של שר, להגיש את החוק הזה אחרי הבחירות, למעשה להגיש את החוק הזה, להביא את ה-61 אצבעות, ואז נתניהו לא יוכל להקים את הממשלה, תוך כדי שעדיין הממשלה עוד לא הוקמה, כלומר, יש כנסת אבל אין ממשלה, זה הרעיון שמתגלגל בדרוכים בתקשורת, ראינו את זה ובעוד נכון. מקומות. אוקיי, עכשיו בואו ניגש לתשובות. בהחלט. אז בואו נראה מי ענה, ואולי זה באמת יותר מעניין לראות מי לא ענה, ולא היה מוכן מה שנקרא להתחייב על התשובה. קודם כל, כן. אנחנו מתחילים עם המפלגה היחידה שהייתה מוכנה להגיד לנו לא מובהק, שלא יקדמו חוק מהסוג הזה, שהוא כאמור חוק אנטי-דמוקרטי, מפלגת הציונות הדתית, תשובה קצרה, עונים לנו לא. יש לנו לאחר מכן את המפלגות שאמרו כן, חד וברור, יש לנו את יש עתיד, אם נקריא, אני חושב שלצופים על המסך יש רק מי ענה כן ולא. כן. כן, יש לנו על המסך רק מי שאמר כן ולא, אז נקריא רק מה שיקרא לשם הפורמליות. יש עתיד אומרת שזו חובה לשנות את החוק. כולם רואים לאן הידרדרה מדינת ישראל, בגלל שראש הממשלה עסוק בכתבי אישום ובמשפטו. זה מצב לא שפוי שחייבים לשים לו סוף. מסרים שאנחנו כמובן רגילים. מעניין. גם מפלגת העבודה. לפיד, אגב, פעם כתב טור חקירוקרטיה. כותב שם דברים אחרים לגמרי, אבל זה היה לפני הרבה שנים. כן, אבל זה היה לפני הרבה שנים, ועל ראש ממשלה אחר ושונה לחלוטין, כמובן, והקשרים איתו היו אחרים. כן, אוקיי. מפלגת העבודה גם עונה לנו שכן, מפלגת העבודה בראשות מרב מיכאלי, דוגלת במאבק בשחיתות, ולכן תתמוך בהצעת חוק הפוסלת, כהונת ראש ממשלה תחת כתב אישום. גם את זה אנחנו כמובן מכירים. מרץ עונה לנו תשובה מאוד קצרה, כן. וישראל ביתנו ענו לנו שמפנים אותנו למצא מפלגה, ושם כתוב איסור בחוק על חבר כנסת שמוגש נגדו כתב אישום להתמודד לנשיאות
או להיות מועמד להרכבת הממשלה. גם ליברמן חשב פעם אחרת. הליכוד באופן עקבי לא עונים לנו, אבל התשובה די ברורה. נכון. אוקיי, בוא נדבר על מי שלא ענה בנוסף לליכוד. כן, אז מי שלא ענה לנו, פרט לחרדים ולערבים שנסיז אותם לרגע לצד, יש לנו בעצם את מה שאני קורא לו החוליה החלשה, שאלו שלושת המפלגות כחול לבן, ימינה ותקווה חדשה, שאגב, תקווה חדשה אנחנו כבר שמענו וראינו את ההתבטאויות גם אצלך וגם בגופים אחרים, גם של גדעון סער. אז רגע, אני חייבת לומר, לגבי זאב אלקין, אלקין היה בעבר מאוד נגד החוק הזה, הוא קידם חוקים הפוכים לגמרי אגב, הוא היה מאוד נגד החוק הזה, ביום 50 מתראיין אצלנו ואומר שהוא מתלבט, ביחד עם המפלגה מתלבטים, לתמוך בחוק הזה, ועוד הוא אומר, אני שואלת אותו, אז מה השתנה בעצם? אז הוא אומר, נתניהו, ראינו איך נתניהו כך וכך, אז אמרתי לו, זה חוק פרסונלי, אז הוא ככה התחיל ככה זה, כן, זה לא חוק פרסונלי, גם אבל... גם גדעון סער בעצמו. נכון, גדעון בעצמו, גם גדעון סער. לא לפני הרבה זמן, לא לפני הרבה זמן, רק במערכת בחירות הקודמת, לא לפני חצי שנה, משהו, שנה, משהו כזה. אנחנו, זאת אומרת, לגמרי, הוא היה בעד החוק הזה, דיבר על שרים, על ההבדל בין שר לבין ראש ממשלה, והדברים היום נשמעים הפוכים לחלוטין. כן, מדהים. כן, מספקים לנו שתיקה רועמת, לא רוצים להתחייב על כן ולא, ואני לדעתי... אבל הסיפור הגדול זה ימינה וכחול לבן. נכון, נכון. כחול לבן, מה הבעיה שלהם להגיב? וזה שהם לא הגיב, זה מעלה בפני הרבה סימני שאלה. נכון. אני לא יודעת, גנץ כבר הלך פעם אחת עם נתניהו, אני שמה פה סימן שאלה גדול. ימינה. כן, אז גם מפלגת ימינה מספקת לנו שתיקה רועמת, עוד הפעם. וואו. אני חושב שזה, שמפלגת ימינה הייתה צריכה במקום הזה, בשביל הזו. הם ענו לנו בעבר לשאילתות. כן, ענו לנו בעבר לשאילתות, אני שלחתי להם את השאילת הזו מספר פעמים, לא הצלחנו לקבל את תגובתם, ואני חושב שבאמת... אבל בנט ושקד הימנים! אני חושב שאנחנו רואים פה בכחול לבן ובימינה את אותה התנהגות מסיבות הפוכות, כך כן. לפחות לדעתי כחול לבן, לא רוצה להתחייב שהיא כן תקדם חוק הזה בגלל, חוק הזה בגלל מצביעי שמאל, וימינה יכול להיות שהם לא רוצים להתחייב שהם לא יקדמו חוק הזה, כדי בכל זאת להשאיר את האגף השמאלי פנוי, אבל ימים יגידו, אני חושב שבכל זאת אבל היה מצופה... זה כבר שיטה אצל ימינה, שבדברים שהם לא רוצים להחליט, הם פשוט לא מחליטים. ואז הציבור לא יודע, ואז מי שרוצה איפה שלי... אני נותנת יותר קרדיט לימינה, לדעתי זה מכוון. אוקיי, עוד יותר. אסטרטגיה, חד משמעית, זו אסטרטגיה. אז כשמישהו בא לבוחרים שלו, אתה צריך להציג מצע, אתה צריך להציג מתווה. עכשיו יש לימינה חדש, מה שאז היה מצע. אבל היום יש שאלות שהן עומדות בפתחן של הבחירות האלו, וימינה נעלם עדו. אגב, גם המפלגות החרדיות, אם נפנה אליהן כרגע, בתור אלו שאמרו שיקדמו פסקת התגברות, נכון. וגם הם יש להם מה שנקרא עכשיו עילה מרכזית להיכנס ראש בראש, נגיד את זה ככה עם מערכת המשפט, לאור הנושא הזה של הגיור הרפורמי. לא, אנחנו זה... אנחנו לא רואים... שי, אני לוקחת כן. אותך למקום אחר. תחשוב על, למשל, מנדלבליט, שאומר ששי ניצן אוחז אותו בגרון. תיקח כן. את זה למקום הזה. אני לא, אני, הדמיון עוד יכול לרוץ קדימה. לא יודעת, אולי בגלל זה החרדים... דווקא בהקשר הזה יש איזשהו אישור קו, בהקשר הזה שפסקת ההתגברות, זה לגמרי, לפחות במפלגות הימין וכולי, זה כן יש... כן, ובכל זאת עוד פעם, חוק הזה שאנחנו מדברים עליו, שאת עוד פעם אמרת יערה, חוק שהוא לחלוטין אנטי דמוקרטי, וחוק שיכול בסופו של דבר לנחות על ראשו של כל, לא רק ראש ממשלה, אלא על כל שר, ובסופו של דבר אנחנו רואים... אגב, יש כל הזמן שאלות, כל פעם אנחנו כן. שואלים, ימינה, חלקם אומרים שהם לא רוצים בכלל להתבטא בעניין של מנדלבליט, לא רוצים להתראיין, וכל מיני אמירות כאלה, הם גם ירדו מהעניין המשפטי כמעט לגמרי. העניין הזה שהם לא מגיבים לשאילתה כזאת, זה המון סימני שאלה מבחינתי, ואנחנו, ואמרנו, זה חוק שעם כל הכוח שאנחנו רואים של המערכת המשפטית היום, שחונק את המערכת הפוליטית, ואנחנו רואים, מדי יום יש עוד איזו תופעה, פתאום הסיפור הזה, יש מפלגות שרוצות לתת לו עוד כוח. נכון. וזה באמת מדהים בעיניי. בהצלחה לגדעון סער עם דבר כזה, מה שנקרא, נראה אותו שהוא לא... בכל הרכב. גם כן. יוחזק בגרון בשלב מסוים. זה אני לא יודעת. זה, כן. בסופו של דבר אני לא יודעת. גדעון סער באיזושהי ירידה תלולה בסקרים. אני כן רוצה להגיד מילה על גדעון סער, כן. שזה מדהים מה שהיה פה. תקווה החדשה קמה כאלטרנטיבה שלטונית. כן. לא להיות מפלגת 8, 7, 9, 10 מנדטים. כן. קמו להיות גדעון סער מבחינתו. האסטרטגים, התכנון המקורי היה ראש בראש מול בנימין נתניהו. זה לא קרה, גם בגלל הצמיחה של נתניהו, גם בגלל... בסוף הכוח של כן, כחול לבן, שמצליחה להחזיק מעל 5 מנדטים, לפחות בסקרים, וגם שרובם מוצאים בסוף את ביתם אצל יאיר לפיד, ולא אצלו.
יש אנחנו תמיד כל מערכת בחירות, איזושהי מפלגה שהיא תמיד נעה בין השמונה לבין העשרה מנדטים, זה היה גמלאים, זה היה כחלון, היום יכול להיות שזאת תקווה חדשה, שם במפלגה צריך להגיד עדיין מאמינים שהם יכולים, אתמול גדעון סער אומר, אני באתי להחליף את... שיהיה ראש ממשלה? אני באתי להחליף את בנימין נתניהו. זה לא ריאלי. האירוע הזה באימון. זה לא ריאלי. אני אמרתי לאלקין בריאיון, זה הזוי שאתה אומר את זה. אני חייב להוסיף גם... משפט לסיום, משפט. אז אני חושב באמת שאנחנו רואים איזה שהם צעדי חירום של מפלגה שמוצאת עצמה באיזשהו סחרור כלפי מטה, והמפלגות הללו מתנהגות בצורה שהיא חסרת אחריות בגלל הרצון שלהם להשיג עוד קהלים, פשוט יורות לכולנו ברגל בסופו של דבר, ונותנות למערכת המשפט לכרסם בחירויות שלנו ושל נפגעות. שי רוזנגרדן, תודה רבה רבה. אתרה גרמן, תודה גם לך. תודה שהיית איתנו, ואנחנו נפרדים מכם. נתראה כאן מחר בשעה 16:00, עם זמן כנסת. תודה שהייתם איתנו.